יכול להעיר אותם בבקשה? יכול להעיר אותם? הנה כאן. שמה? חמדה? בוא, מה השם שלך? בילאל. בילאל. אני יכול לצלם אותך בבקשה? אנחנו אוספים פה תמונות של הכפר. בוא, תרשום. תרשום. בילאל בית למד א' למד. בית למד א' למד. תמימי, ת' מ' י' מ' י'. תעודת זהות 9, 5, 9, 2, 2, 5, 7, 3, 1. יופי, תמונה, רק לוקחים תמונה. אתה יכול לזה שנייה את המצלמה? יופי. אתה מה השם? אוסאמה. אוסאמה. אוסאמה, בסדר. אסאמה שזה א' סמך, א' מ' ה'. תמימי. 4 0 1 6 4 8 8 4 5. לא שני. שלום. מוחמד. מוחמד? שזה מ' ח' מ' ד'. ת' ז' 4 0 5 0 0 4 6 2 3. לא, תמונה. זהו? אני יכול לבוא איתכם... לא. נזרוק על הבתים שלהם גז וזה. אל תפעו בבתים שלהם. للدنيا وإذا بده يحكي مشان يفهم عبراني مشان رايح يحكي من الترجمة بسهل عليك. זה בית מושלם. לא. אני אומר לו במקום שיתחיל לתרגם. אני מבין קצת. כן, אני אגיד לך. בתים מגור כאלה שנזרק עליהם כל יום שישי עשרות רימוני גז בכוונה לשרוף אותם ולהוציא את הילדים האלה לכביש ולתעקפו אחריהם כיף המחר? חצי לחיצה ועד לחיצה. בדיוק. באותו רגע שהוא עבר את הגיל 16 יוצא את התעודה של האבא שלו. אחרי שאומרים כן. טוב.